תודה שחזרתם אלינו. עכשיו חברים, בואו שמעו פנימיות הרווחה בישראל. אי אפשר להתווכח על העניין הזה, הן מהוות בית חם לאלפי ילדים ובני נוער. אלו שהוצאו מהבתים שלהם אחרי שגורמי הרווחה, בשיתוף עם גורמים מקצועיים מהרשות המקומית, הגיעו למסקנה שהפתרון הטוב ביותר עבורם, והבטוח ביותר עבורם, יהיה במסגרת חוץ ביתית. אני מתאר לעצמי שחסרים להם לא מעט דברים, אבל בואו נשמע על הדבר המאוד בולט שחסר שם. טלי חלף, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. את מנכ"לית ארגון אור שלום, נכון. שמקדמת מדריכי פנימיות בישראל, ומסתבר שדווקא לאותם מקומות, יכול להיות שגם כסף חסר, ואולי גם פה וגם שם, כי אף פעם אין מושלם, אבל עכשיו בואי אני רוצה לדבר איתך על המחסור שלכם במדריכים. אז אני יחד עם עמיתי מנהלי פנימיות בישראל, הגענו למצב שאנחנו משוועים לא פחות מזה למדריכים. זה בעצם תהליך שהתחיל אחרי הקורונה, שאנחנו רואים בעצם מגמה הולכת וגדלה של מחסור חמור בכוח אדם. אני אספר שיש כ-6,500 ילדים ב-110 פנימיות בישראל, פנימיות רווחה. כמו שסיפרת, זה ילדים ש50% מהם הוצאו בצו של בית משפט. מגיעים אלינו ילדים במצבים מאוד מאוד קשים. ובעצם המדריכים הם הדמויות הבוגרות המשמעותיות בחייהם. הדמויות ברור, הם אלו שיעטבו להם דרך, הם אלו שיגעו בהם, בנשמה שלהם, בעיניים שלהם. הם האוזן, הם המציל האמיתי. נכון. ולמה חסר כמעט? ואנחנו מוצאים שגם אם הם מגיעים אלינו, כ-50% מהם נושרים אחרי שנה. ואז עוד יותר פגיעה בילדים כמובן. כי אם הקשר הוא משמעותי ומתמסרים לקשר הזה, ואחרי פחות משנה המדריך עוזב, אז אנחנו הזקנו יותר מה שהועלנו. ולמה המדריכים עוזבים? אני חושבת שיש לזה כמה סיבות. כמובן שהסיבה העיקרית היא שכר נמוך, נוכח הדרישות גם למשמרות, משמרות לא פשוטות, לפעמים בלילה, אחר הצהריים. עומס רב, עומס רגשי רב, וגם איזשהו מסלול התפתחות. כי זה בעצם לא פרופסיה, זה לא מקצוע. זה כאילו נבנה ברוב הפנימיות על כוח אדם צעיר יחסית. סטודנטים או אנשים בגילאי ה-30 מינוס. ואנחנו רוצים להוביל שינוי בדבר הזה. כי זה ברור שככה לא מטפלים בילדים. אוקיי, ולאן אתם מגיעים עם הדבר הזה כדי לשפר את המצב? אני קודם כל אגיד שמשרד הרווחה רואה את הדברים עין בעין איתנו, וגם הוא מודאג מהמצב, וגם הוא שואף כמובן לעשות הכל כדי לשנות. אבל אתה יודע באיזה מציאות תקציבית אנחנו חווים בימים אלה, ואנחנו צריכים לצאת למאבק כדי להגדיל תקציבים פה. כי למי לא נשאר? זה כמו סבתא מבשלת דייסה, למי לא נשאר? ולכן אנחנו ממש פועלים ביחד עם הפורום הציבורי לכפרי הנוער, פנימיות הרווחה והאומנה, ועמותת הפנימיות, כדי להוביל מהלך לשינוי. שזה שינוי מהשורש. אבל כמה חסרים לכם היום בימים הללו? תראה, בשוטף יש כ2,000 מדריכים בכל הפנימיות. אז אני לא יודעת להגיד לך בדיוק כמה חסר בכל פנימיה, כי המחסור הוא לא אפשרי. זה אומר שמדריכים עובדים במשמרות כפולות. כי אין מצב שלא יהיה מדריך. אין מצב שיהיה חסר מישהו במשמרת. זה אומר שהמדריכים עובדים יותר, זה אומר שלפעמים אנשי מקצוע אחרים בתוך הפנימיה לוקחים על עצמם להחזיק משמרת. אין מצב שלא יהיה דמויות מבוגרות. את אומרת בכל מקרה הם עובדים, אבל יוצאים מכליהם, מה שנקרא. אגב, אותו דבר אומרים על הצד, על המטפלים הרגשיים, את יודעת, הם עובדים כפול 3, הם המילואימניקים
לא פחות מאלו שנמצאים בעזה. נכון, אבל כשאנחנו מדברים על דור העתיד, ואנחנו מדברים על ילדים בסיכון, שאם אנחנו לא ניתן להם את ההזדמנות האמיתית עכשיו, הם ימשיכו ויהיו דור נוסף למצוקה. ויש לנו פה אחריות מאוד מאוד גדולה כמדינה, לחלשים, לאלה שבשגרה, עוד לפני 7 באוקטובר, היו זקוקים לנו, והם בטח זקוקים לנו גם עכשיו, יותר בכך. זה הסיפור, וזה סיפור קשה. אגב, אותם ילדים שבית המשפט, בהוראת בית המשפט יצאו לפנימיות, הם הגיעו, ואני מתאר לעצמי שיש לא מעט, או שהיו לא מעט, או יכול להיות שאני טועה, מוסדות מהסוג הזה ביישובי העוטף? יש גם מוסדות ביישובי העוטף, זה לא הרוב, אבל כמובן שיש גם שם, היו כמה פנימיות שפונו, לא ממש עוטף, אבל אזור אשקלון, בהחלט. ויש לנו לא מעט עובדים מאזור העוטף, ואתה יודע, וגם מי שנפגש שמה, וגם הרבה אנשי צוות שנמצאים במילואים. תקופה לא קלה עוברת עלינו. לגמרי. טוב, אנחנו נמשיך ונעקוב. שמחנו פה לשמוע את המצוקה שלכם, אני מקווה שמזה יצא משהו. אני ממש מודה לך על הבמה ובתקווה. שנתת לנו, וכל זה צריך להדהד בכל מקום. טלי חלף, מנכ"לית אור שלום, אני מודה לך. תודה לך.